אוקיי, שלום וערב טוב לכל המצטרפות, לכל המצטרפים. תודה רבה שאתם איתנו. אה, כמו שהבטחנו, אנחנו ממש משתדלים לשמור על קצב של תוכן וערך ללקוחות שלנו, ובכלל לאוכלוסייה שצריכה הנגשה של מידע עם איזושהי תפיסה מקצועית ראויה ומכבדת. איתי בשידור, שמי אורי איימן, מנכ"ל מרכז הפרישה הישראלי. איתי בשידור יניב לזרוביץ', יניב בנקאות פרישה, מומחה בכיר להשקעות, ואיתנו רן חובב, יועץ מס, יועץ פרישה, אנשים כל היום יום שלהם, כל המקצוע שלהם זה אנשים שעוסקים עם אוכלוסיית היעד. אה, מאוד. ואני אגיד פעם נוספת, בבקשה, שמי שמצטרף ופורץ עם המיקרופון, שישתדל לשים ישר על שקט, למרות שהמערכת מעבירה אותו ישר על שקט. אז שם הוובינר שלנו היום הוא עם מס הכנסה לא מתעסקים. אני רוצה להגיד משפט קצר מהעולם המקצועי שממנו אני מגיע, בתחום הזה של המפגש בין כלכלה והתנהגות. זה משפט שאנחנו מכירים אותו, עם מס הכנסה לא מתעסקים, והוא משפט שאנחנו אולי נברר אחר כך מאיפה הוא הגיע, איך הפרדיגמה הזאת מנהלת אותנו עם איזשהו פחד, ואנחנו רוצים לבוא ולהגיד במסר אחר, שיש הרבה מאוד עניינים שקשורים להיבטי מיסוי, בטח ובטח לקהל הפורשים, שחייבים להתעסק איתם. זה מיליארדי שקלים ששוכבים במרתפי מס הכנסה, ששייכים לכם, ששייכים לאוכלוסייה, שיש באמת צורך ושכל אדיר לגשת ולקחת אותם, כי הם שלכם, רק צריך לדעת איך לעשות את זה. בזה יעסוק הוובינר שלנו היום, כאשר אנחנו נשאל את עיקרי הדברים, וחשוב להבין שעולם המיסוי עולם מיסוי הפרישה בפרט, הוא עולם מאוד מאוד מורכב, הוא עולם שמביא בתוכו ומשלב בתוכו עולמות תוכן שהם קשורים לתחום הפנסיוני ולתחום של המיסוי ולתחום של מיסוי השקעות ולתחום של מיסוי נדל"ן ומיסוי חו"ל ומיסוי שכר דירה וביטוח לאומי. עולם מאוד מאוד מורכב, ואנחנו עשינו עבודת הכנה כדי לראות איך אנחנו מביאים לכם את הנקודות העיקריות שאתם צריכים לדעת, וכמובן שמי שירצה אחר כך להגיע ולהתייעץ, כי תצוץ לו איזושהי כוכבית, איזושהי שאלה, האם אני יעיל, לא יעיל, האם אני עשיתי מספיק טוב או לא, אז כמובן שכולכם מוזמנים לייעוץ לאחר מכן. אז זה ככה כרקע, אני אמרתי ואני אומר פעם נוספת, המשרד שלנו מתמחה בעולמות האלה של מיסוי גמלאים, מיסוי פורשים. יש כל מיני חדשות, יש כל מיני ניואנסים שצריכים לשים אליהם לב, ועל הרקע הזה השידור שלנו היום. אה, אני כן יכול להגיד לא, ששם תעשה המשחק לי בול, בסופו של תעשי לי, דבר, לא, לי, תעשה לה קפה. אבל אז זה מה, חבר'ה, פליז, בואו תנסו, אני יודע שלפעמים לא שמים לב, והתוכנה היא כזו שמה אתכם על השטק בצורה אוטומטית, אבל פליז, כדי שנוכל לנהל שידור עם שיח אפקטיבי. אז אני חוזר, יש פה תכלס, יש פה שורה תחתונה, והשורה התחתונה שאנחנו נרצה לעזור לכם היא שורה תחתונה של איך אני מגדיל את הנטו שלי, איך אני מגדיל את הנטו שלי מהכנסות, איך אני מגדיל את הנטו שלי על ההון שצבור עבורי, ואיך אני עושה את זה באמצעות מהלכים, תכנון מס וכל מיני עצות שיכולות לגרום לכסף שלי להיות פשוט יותר. יש הרבה מאוד, מה שנקרא, מאחורי הקלעים בדבר הזה, ואני הייתי רוצה לפנות אליך, רן. אנחנו נשאיר, אגב, בסוף הוובינר נשאיר כמה מקום לשאלות, אנחנו מסיימים ב6:30. אז רן, אני הייתי רוצה לפנות אליך. צודק, אף ואני אחד לא, יודע שאתה, אני לא אצליח למכור לאף אחד, אבל אני לא מתקבל את זה, זה לא רלוונטי. בסדר. אנחנו רוצים לשאול אותך את השאלה הבאה. תראה, עולמות תכנון המס שאתה עוסק בהם קרוב ל30 שנה, הם עולמות מאוד מורכבים, ואני הייתי רוצה שתדבר אליי בצורה
הכי פשוטה, הכי בגובה העיניים, ותגיד לי, תן לי בבקשה 3 נקודות, 4 נקודות, שבהם אתה מזהה את האפשרות תכלס, שאנשים ששומעים אותנו עכשיו צריכים לשים עליהם לב אז שלומי קשה על מנת ליצור מציאות שהכסף שלהם יהיה פשוט נטו יותר גבוה. אז אם תוכל לגעת בנקודות העיקריות, אני ממש אודה לך, אנחנו איתך, רן, בבקשה. אז אני יכול להגיד שמורי ורבי, דוקטור מנחם כהן, שהתחלתי שם את ההתמחות, אז שאלתי אותה, תגיד רגע, אני אשלם פחות מיסים? אז הוא אומר, תשמע, זה משהו שאני לא מצליח להבין, כי תכנון מס זה משהו לגיטימי. זאת אומרת, מס הכנסה להפך, פותח בפניך שערים לשלם פחות מס. פשוט אנשים נרתעים. אני אתן כמה דוגמאות באמת, ממש על קצה המזלג. נתחיל עם הסיפור של קיבוע הזכויות. מה המשמעות של הקיבוע הזכויות? המשמעות של הקיבוע הזכויות, הגעתי לגיל פרישה ואני מקבל פנסיה, מס הכנסה בא ואומר, תשמע, מגיע לך הנחה בפנסיה. ההנחה בפנסיה הזאת, או ההנחה במס על הפנסיה הזאת, היא לא נקודתית, היא בעצם רוחבית. אנחנו נסביר איך זה קשור למס רווח הון, איך זה קשור להשקעות, איך זה קשור למס שבח, איך זה אפילו קשור למס על השכר דירה שאנחנו מקבלים, איך הדברים האלה קשורים. אבל אחת הדוגמאות, ואני אומר, אתמול הייתה במשרד איזושהי גברת קרוב ל-70, אני לא אכנס כל כך לפרטים, אבל כביכול נאמר שהיא טופלה בקיבוע זכויות והיא לא טופלה. אז דבר ראשון שצריך לבדוק שבאמת כשהגענו לגיל פרישה, ביצענו את אותו קיבוע זכויות. רן, איפה אני רואה את זה? איפה אני רואה את זה? אז אני אסביר. לכל אחד מאיתנו יש תלוש של פנסיה. התלוש של הפנסיה, אם אנחנו נחזיק אותו בידיים, יהיה כתוב השם שלי, תעודת הזהות שלי, ובאחת הקוביות כתוב אחוז הפטור. זאת אומרת, הקובייה יכולה להיות, אם מי יש לו קרן פנסיה ותיקה, אז הקובייה תהיה למעלה, כתוב אחוז הפטור. מי שיש לו ביטוח מנהלים, או שיש לו קרן פנסיה חדשה, זה לרוב כתוב בצד שמאל בקוביות, כתוב אחוז הפטור של הגמלאים. עכשיו, מי שאין לו את זה, אז מאוד מאוד כדאי שירוץ ויעשה את זה. אפשר גם לומר שבעצם אם לא עשינו את הקיבוע זכויות, אפשר לבצע אותו ולקבל החזרי מס עד 6 שנים לאחור. זאת אומרת, אם אני עכשיו גברת, בת 66, מקבלת כבר 3 שנים פנסיה, אני פותחת את תלוש המשכורת, את תלוש הפנסיה שלי, ורואה שבריבוע הזה של שיעור הפטור לא מופיע שום דבר, אני גם יכולה ורצוי עבורי לבצע קיבוע זכויות, וגם אני יכולה לבקש מס הכנסה החזר אחורה, בגין הכספים ששילמתי מיסוי שלא הייתי צריכה לשלם, אילו הייתי עושה קיבוע זכויות. אמרת את זה טוב ממני. נכון. יופי, אז קיבוע זכויות, מה יתעדכן בשנת 2025 לגבי קיבוע זכויות? בעצם בשנת 2025 הפטור עלה בעוד 5% נוספים. מי שביצע את הקיבוע זכויות קיבל מכתב ממס הכנסה, מי שמטופל על ידי איש מקצוע, אז בעצם העדכון הזה יצא באופן אוטומטי, והוא נשלח לחברות המשלמות את הפנסיה. צריך להבין ש5% זה עוד 60 שקל בגדול בנטו. בגדול, בסדר? וצריך לעדכן את זה או שזה מתעדכן אוטומטית? אז מי שבעצם מקבל קצבה ממקור אחד, זה מעודכן אוטומטית. מי שמקבל יותר ממקום אחד, אז הוא בעצם נדרש להוציא תאומי מס חדשים, ובעצם לעדכן את הקרנות שמשלמות עבורו את הפנסיה. אז הכוכבית אומרת שאם ביצעתי קיבוע זכויות ואני מקבל פנסיה מיותר ממקור אחד, אני צריך, זה לא קורה אצלי אוטומטי, העדכון של ההטבה שהתרחשה בשנת 2025, את אותה מדרגה אני צריך לפעול כדי לוודא שהיא מיושמת אצלי בתלוש. מדהים. נכון. עוד דבר חשוב להבין, שגמלאים מפספסים, לרוב יש הבדל בין גובה הפנסיה של הגבר לגובה הפנסיה של האישה. בוא ניקח דוגמה, אישה יש לה פנסיה 15,000 שקל לחודש, ולבעל יש פנסיה רק 3,000 שקל לחודש. בדוגמה הזאת,
מאחר והבעל איננו ממצה את נקודות הזיכוי, האישה זכאית לנקודת זיכוי נוספת. אגב, פה טמון המון כסף אומר, רגע, אבל אשתי מקבלת, אבל בעלי מקבל פנסיה, נכון, אבל הוא מקבל אותה ברמה כזאת שהוא לא ממצה את נקודות הזיכוי, ולכן האישה זכאית לעוד נקודת זיכוי. כמה כסף זה בשנה? בוא נסבר את זה. סדרי גודל של בערך עוד 4,000 שקל, אוקיי? החזר אם לא מיציתי את נקודות הזיכוי של בן בת הזוג. כן. וואו. עכשיו דוגמה נוספת שניתן, זה ששוב, יש בעולמות האלה, עולם ההשקעה מאוד קשור לעולם המיסים. זאת אומרת, לא סתם כל מי שקונה או מוכר או עושה, בעצם יש לו מה שנקרא יועץ מס צמוד. אני אתן דוגמה מאוד פשוטה שקיימת היום, ובעצם בעטייה של אי מיצוי הזכויות שוכב כסף. זוג גמלאים שפרש, הוא יש לו פנסיה 10,000, לה יש פנסיה 12,000 שקל, ויש להם פקדונות בבנק, ויש להם תיקי השקעות בבנק, ובעצם אחת הלקונות של תיקי השקעות בבנק, זה כשאתה מבצע טרנזקציה מסוימת, מבוצע אירוע מס, ואומר, קנו לך טבע, מכרו לך כימיקלים, בעצם יש מיד אירוע מיסים. מרבית הגמלאים לא מודעים שחלק מהמס הזה, אני אומר בצורה מאוד זהירה, כי המחוקק מבדיל בין סוגים שונים של תשלומים, בין דיבידנד לאג"ח, אבל חלק מהמס הזה, הגמלאים יכולים לקבל חזרה. הווה אומר, אני חוזר לדוגמה, הוא פנסיה 10,000, היא פנסיה 12,000 שקל, יש להם תיק השקעות בבנק, בסוף כל שנת מס, מהראוי שתיקח את ה-867 של הבנק ותבדוק את הזכאות להחזרי מס שלך. זאת אומרת, אני חושב ש99% מהגמלאים לא מודעים, כי וזה גם נשמע הגיוני, כאילו, מה אתה בעצם אומר, מה אתה רוצה? הבנק מנקה במקור, אבל המהות של המינוח הזה, ניכוי במקור, אומר שהוא ניכוי לא סופי. מחוקק אומר, אני מנקה לך 25% במקור, אתה חושב שמגיע לך החזר? בבקשה. עוד דוגמה אחת, שתופסת גמלאים בצורה מאוד, איך להגיד, מאוד עוד כסף ששוכב במרתפים, כן, שהם צריכים, כן. זה הסכום הזה שהחזרנו השבוע של 420,000 שקל מעסקת מס שבח. פקודת המס בישראל, אגב לישראל אין פקודת מס, היא פקודה מנדטורית, זה למה שלומים תיקון 3, תיקון 190, סיפור מרתק, תרצו פעם נדבר על ההיסטוריה של מס ההכנסה בישראל, אבל יש מה שנקרא אירוע מס שבח. מה זה אירוע מס שבח? גמלאים מוכרים דירה, ואז בהינתן נתונים מסוימים, נקבע להם לשלם מס שבח. מס שבח צריך להביא נקודה מאוד חשובה, דינו כמס רווח הון. מס שבח אומר שאם מכרתי דירה, נכון? אם מכרתי, נניח שקניתי את הדירה ב1,000,000 ומכרתי אותה ב3,000,000, אז בלי להיכנס לכל מיני ניואנסים בנוסחת הקו הישר עד 2014, מ-2014, בוא נגיד שאחרי שמכרתי אותה ב3,000,000 שקל, נקבע לי שהשבח שלי זה 500,000 שקל, ובעצם מה שבח גובה 25% מה500,000. שוב, תזכרו נקודה מאוד חשובה. כשאתם שומעים את המילה ניקוי במקור, המשמעות לא ניקוי סופי, אלא בוא נתחשבן. עכשיו, הגמלאים זכאים לשיעורי מס רווח הון מגיל 60 של 10%. ואני חוזר לדוגמה, הוא פנסיה 10,000, היא פנסיה 12,000 שקל, מכרו דירה ושילמו מס שבח. הרעיון הוא שיש אפשרות לגמלאים לפנות בבקשה לפריסת מס שבח. אני אסביר מה זה אומר. נניח שהשבח, כמו שאמרנו, הוא 500,000, אז אומרים, לוקחים את ה500,000, מחלקים בין שני בני הזוג, כל אחד זה 250,000 שקל, ואת ה-250,000 שקל אפשר לפרוס עד 4 שנים לאחור, כשהשנה הראשונה היא השנה שבה בוצעה העסקה. אני אמרתי את זה פעם רגע, שנייה, זה אומר שיש לי 250,000 שקלים, אם אני לא פורס אותם אני אשלם עליהם
שיעור מס מסוים, ואם אני לוקח אותם ומשטח אותם אחורה, ל4 שנים פלוס השנה הנוכחית, אם הבנתי נכון, יצא שאני אשלם 50,000 שקלים, תתווסף לי להכנסה שלי כביכול 50,000 שקלים, שזה כ4,000 שקלים בחודש, ספק אם אשלם עליהם מס הכנסה. נכון. וזה עצם הפעולה שנקראת שבח למי שמכר דירה שנקבע בגינה שבח והוא מעל גיל 60. אמת אמרת. עכשיו, אני רוצה לחזור לעוד נקודה מאוד חשובה. תראו, אני לוקח את אירוע מס שבח למשל. באירוע מס שבח גם המחוקק נותן לגמלאים לקזז כל מיני הוצאות. אחת מההוצאות זה גם הפסדי הון. עכשיו, היה לנו מקרה כזה במשרד, שהוא מכר נכס, והתגלה שבשנתיים לאחור הוא קנה איזה מניה, אני לא זוכר, והוא הפסיד 60,000 שקל. אז צריך לזכור נקודה מאוד חשובה. אם במהלך ניהול ההשקעות שלכם קרו לכם הפסדים, הכל טוב. תרשמו אותם במס הכנסה. זאת אומרת, תגישו דוח כנגדם, כדי כשיום אחד יהיה רווח הון או מס שבח, תוכלו לקזז. עכשיו, את הדבר הזה אפשר לגלגל עד גיל 120. צריך לזכור, הפסד הון לא עובר בהורשה. יום אחד אולי נעתור לזה לבג"ץ, כי זה קצת לא צודק הדבר הזה. אבל בגדול, אם יש לכם הפסד הון וקרה, תשמעו אותם בדוחות, כי זה יכול לקזז כנגד רווחים עתידיים. אז רגע, אז אתנחתא, כי אני רוצה, חברים, אנחנו רואים, חברות וחברים, אנחנו רואים את השאלות שלכם בצ'אט, שאלות מצוינות, אנחנו ניתן עליהן מענה בסוף. אני רק רוצה ללכת עם הדיון כדי שאנחנו נגיע בעיקר הנקודות, מצוין, תרשמו בצ'אט, אנחנו נתייחס לקראת הסוף. אני רוצה, אז אתה אמרת ככה, אתה אמרת רן קיבוע זכויות לרבות עדכון הפטור שהתחדש בשנת 2025. אתה דיברת על ניכוי במקור בהשקעות משוק ההון, ניכוי במקור זה לא סוף פסוק, זה אומר בוא נתחשבן. יופי. אתה דיברת על אירוע של מכירת נכס, נדל"ן, ואפשרות לקבל הטבה במס, הנחה במס שבח והחזר על מס שבח, ואני רוצה לדבר על נקודה, ופה גם לעבור ליניב, אני רוצה לדבר, יניב, על מושג שכולם, אין פה רש או אין גמלאי שלא שמע אותו, מכיר אותו, מגלגל אותו על הלשון, וזה תיקון 190. אז קודם כל ערב טוב, יניב. ערב טוב. תיקון 190, אתה ביקשת להציג איזושהי שאלה, שבאה ושואלת את הדבר הבא. אתה בא ואומר למעשה, תגיד, בתיקון 190, שמאפשר לנו הטבת מס מסוימת של 15% מס על הרווחים הנומינליים. האם זה כדאי במציאות שבה יש אינפלציה גבוהה? אז לפני שאתה עונה, אני חושב שצריך להסביר, מה שנקרא עבורי, מה זה הסינית הזאת שנקרא נומינלי, ומה זה הסינית הזאת, אינפלציה, אני חושב שכולם יודעים, אבל בוא שנייה נבין מה עומד מול נומינלי. אז אם אפשר בדוגמאות פשוטות, יניב, ובסופו של דבר המסקנה צריכה להיות, תגיד, אם יש לי כספים בתיקון 190, כי בעבר אולי זה היה כדאי לי, האם עכשיו זה עדיין ככה כדאי? בבקשה, יניב. יפה, אז בעצם שני מסלולי המס שקיימים היום במדינת ישראל, ברגע שנפתח התיקון 190 הזה, זה או 15% מס על הרווחים הנומינליים, שזה מה שקורה בתיקון 190, שזה אומר לדוגמה, עשיתי תשואה בתיקון 190 של 6%, זה אומר שאני אשלם 15% על כל ה-6%, בלי להתחשב במדד המחירים לצרכן. על התשואה הנקובה אני אשלם 15%. לעומת זאת, במסלול של שוק ההון הרגיל, הוא מדבר על 25% על הרווחים הריאליים. זאת אומרת שאם עשיתי תשואה של 6%, ומדד המחירים לצרכן היה 4%, אני אנקה את המדד, ואני אשלם מס בעצם 6% פחות 4% המדד, אני אשלם 25% רק על 2%. יפה. וזה בעצם ההבדל בין נומינלי לבין ריאלי. הבנתי. יפה. עכשיו תיקון 190 זה תיקון מאוד רחב וגדול, שאחד הסעיפים שלו מתייחס לעולם ההשקעות. והוא בא ואומר שגמלאים, זה אומר, הוא לא חייב לפרוש, אבל בן אדם מעל גיל 60, שיש לו קצבה של מעל 4,500 שקל ממוצר פנסיוני, ביטוח מנהלים, קרן פנסיה, יכול להפקיד את כספו בקופת גמל, קופת הגמל שכולנו מכירים,
ואני בטוח שכולם מחזיקים אותה, לפתוח קופה לפי תיקון 190 במעמד עצמאי, המפלגה ולשלם הימנית, ולשלם ליברלית רק היחידה שיש במפלגה. 15% מס על הרווחים הנומינליים. עכשיו, עד לפני שנתיים היינו עדים לאינפלציה אפס, קרובה לאפס, ולכן המוצר הזה היה מוצר מדהים, מאוד אטרקטיבי. זאת אומרת, הפער בין 15 ל-25% באחוזים זה לשלם פחות 40% מס. ולכן עד לפני שנתיים שהיינו באינפלציה אפס, המון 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 כספים, ואני יכול להגיד סכומי עתק, מיליארדים, עשרות מיליארדים, זרמו לכיוון תיקון 190. בשנתיים... רגע, יניב. רגע, יניב, תוציא את עצמך מהשטק, סליחה, פשוט... כן, סליחה, כן. בשנתיים וחצי האחרונים אנחנו עדים לאינפלציה הולכת וגואה. זאת אומרת, האינפלציה היום היא 3.8%, היא עלתה משמעותית בשנתיים וחצי האחרונות, ולכן היום שאנחנו באינפלציה כזו גבוהה, תיקון 190 חד משמעית הרבה פחות מעניין. עכשיו אני בטוח בסבירות מאוד מאוד גבוהה שהרבה מאוד מהאנשים פה מעל גיל 60 שנמצאים איתנו בוובינר הזה נמצאים בתיקון 190, מושקעים בתיקון 190. איפה אני רואה את זה שאני בתוך תיקון 190? ברגע שפתחת קופת גמל לפי תיקון 190, תוכל לראות את זה במסלקה הפנסיונית בלבד, או בטופס ההצעה שפתחת את הקופה. בסטייטמנט השנתי שאני מקבל, אני לא אוכל לראות את זה? בסטייטמנט אתה לא אמור לראות את זה. בסטייטמנט אתה לא אמור לראות את זה, אתה תראה את זה כקופת גמל רגילה לכל דבר. רוב הגופים לא מציגים את זה, לדעתי כולם לא. זאת אומרת, אתה אומר לחברים, תראו, יכול להיות שתחשבו, אני מבקש מכם, קודם כל תבינו אם אתם נמצאים בתיקון 190. ואם אתם נמצאים בתיקון 190, אני שם לכם שנייה כוכבית. נכון. והכוכבית הזאת באה ואומרת שמה שהיה מצוין לפני שנתיים שלוש, גם במונחי מיסים וגם אולי במונחים אחרים, לא בטוח שנכון עבורכם היום. הנפקמינה שלי מזה אומרת שהצורך של אנשים, בעיקר בגילאים מבוגרים יותר, להישאר באיזשהו ליין, איזשהו ביטחון, איזשהו אוטומט, הוא לא נכון, וצריך לעשות כל פעם איזושהי חשיבה מחודשת, שמתחילה קודם כל בלהבין מה יש לי, ואיפה אני נמצא, ואתה אומר כמסקנה עקרונית, תיקון 190 לא כזה אטרקטיבי כמו שהיה בעבר, וזה שווה כסף. זה שווה הרבה מאוד כסף. אתה יכול לתת דוגמה כמה כסף זה שווה? תשמע, בסופו של דבר, לכמת את זה בסכום, זה צריך לקחת שתי הנחות שקשה לדעת אותם, זה מה הצבעה. אין בעיה, אנחנו לא רוצים להיכנס מה הצבעה ומה הסכום, אבל להערכתי, נכון להיום, החלטה כזו של בן אדם שנמצא בתיקון 190, יכולה להיות שווה בין 1.5% ל-1.8 בשנה. פער, על אותו כסף. על אותו כסף. על אותו כסף עדיף לי היום לבחור מסלול של 25% ריאלי שמנקה לי את המדד, מאשר מסלול שמנקה לי 15% מס על כל הסכום. ואם קורה משהו אחר שנה הבאה, עוד שנתיים, דינמי. לא חתול. אז א' זה דינמי, בגלל זה מאוד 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 חשוב. אני לא יודע אם לכל אחד יש פה יועץ או מלווה פיננסי, חשוב מאוד מאוד מאוד. ושיהיה מה שנקרא ליווי יזום של איש ההשקעות שלך, כי הדברים כל כך דינמיים, גם בעולם המיסוי וגם בעולם ההשקעות, ולכן חשוב ללוות את האירוע הזה ולעשות בחינה מחדש. אתה יודע שכשאנשים שואלים אותי על בנקאות פרישה, כי זה דבר שהולך, וברוך השם, הולך ומתפתח ותופס תאוצה, התפיסה החדשנית הזאת שמותאמת לצורכי הפורש החדש, שואלים אותי, תגיד, מה ההבדל? אז אני אומר, תשמעו, קודם כל אתם תשאלו את עצמכם 3 שאלות, אם אתם עונים לעצמכם, כזה יש לי, איש מקצוע כזה יש לי, אז תמשיכו איתו. השאלה הראשונה שאני שואל אותם, זה האם אחת לרבעון אתם מקבלים דוח מסודר על התוצאות של כל הרכב ההשקעות שלכם. דוח למייל מסודר. אם התשובה היא כן, מצוין, אתם נמצאים אצל איש מקצוע על הכיפאק. 1.
2, האם יש לפחות שתי אינטראקציות יזומות, רגע, שתי אינטראקציות יזומות על ידי איש המקצוע שלכם, שבא ואומר, משהו השתנה, תראו, המגמה היא כזאת וכזאת, צריך לחשוב על א', ב', ג', ד', שתי אינטראקציות יזומות בשנה מצד איש המקצוע שלכם, חובה. והדבר השלישית, האם איש המקצוע שלכם מומחה בממשקים שבין עולמות המיסוי, לעולמות ההשקעות, לעולמות מיסוי פורשים? כי אם לא, יכול להיות שיועץ המס נותן לך תשובה, עצה מצוינת, אבל במונחי השקעות היא עצה פחות טובה. ואלו שלושת השאלות שתשאלו את עצמכם, ואם איש המקצוע שלכם עונה על הכל כן, אתם כנראה נמצאים בידיים טובות, אם לא, אז בנקאות פרישה יכולה להתאים. רן, אני רוצה לחזור אליך, וגם יניב, שאתה תתייחס כרגע לעניין הזה, כי אחד הדברים, רן, שדיברנו לפני הזה, וביקשת מאיתנו להכין שקף, זה איך תכנון האירוע הזה, יניב, איך שאמרת, ניהול האירוע הזה, יכול להשפיע על הכסף שלי, על הנטו שלי. ורן, ביקשת שנשים פה שתי דוגמאות שעליהן אנחנו ננהל דיון קצר. אני רואה את השאלות שלכם, אנחנו נתייחס לשאלות שלכם. עליהן אנחנו ננהל דיון קצר, כאשר הדיון הזה יבוא ויעסוק בממשק הרגיש הזה שבין שני העולמות. אז השקופית הראשונה שאני רוצה, רן, שאתה תסביר עליה, זה למעשה איך ניתן להגדיל הכנסה. כשאני מדבר על הכנסה זה לאו דווקא הכנסה חודשית שוטפת, אלא איך ניתן להגדיל את הכסף שיש לי באמצעות תכנון מס על השקעות. שימו לב, ממשק בין שני עולמות שלא הרבה אנשי מקצוע יודעים לעשות אותם. רן, בוא תספר לנו על שני האפיונים האלה שאנחנו רואים כאן, ואיך אפשר לייעל את הדברים. בבקשה. אז מה שבעצם אנחנו רואים זה השוואה ביעילות, מה שנקרא יעילות תכנון המס, יעילות התפעול של אותו כסף, ולא חשוב כמה כסף. אחד מנוהל בתיק ניירות ערך בבנק, והשני מנוהל בפוליסת חיסכון. מה זה פוליסת חיסכון? יניב, פוליסת חיסכון זה? פוליסת חיסכון זה תוכנית השקעות שיכולה לנהל לך את הכספים באיזה מסלול השקעה שאתה רוצה, באיזה רמת סיכון שאתה רוצה, באיזה גוף שאתה רוצה, אם זה חברת ביטוח, בית השקעות, אם זה תוכנית השקעות שמשלבת כמה בתי השקעות באותו מוצר, זה פוליסת חיסכון. אז מה שבעצם אנחנו רואים זה את היעילות התפעולית. כשאני מנהל תיק ניירות ערך בבנק, אז בעצם כל אינטראקציה, מחירה, קנייה, פדיון אג"ח, ריבית משולמת, דיבידנד, כל אינטראקציה כזאת היא בעצם גוזרת עלינו אירוע מס מיידי. ואומר, דוגמה, אני מכרתי טבע וקניתי כימיקלים ויש לי רווח, אז הוא מיד נרשם ומיד גובים במקור. ההחזרי מס מתיק ניירות ערך הם בעצם תלויים בסוג התשלום, האם זה ריבית מדיבידנד, האם זה ריבית מאג"ח, האם זה רווח הון. יש פה כל מיני התניות, ניתן לתכנן אותם כמו שאמרתי עם 867, אבל מי שפעם ראה 867 ראה איך הבנק בעצם לוקח וצובע את הריבית שקיבלנו במהלך השנה בתיק השקעות בכל מיני צבעים, כי חלק מהריבית נוכל לקבל, חלק לא נוכל לקבל. האירועים המצטברים האלה בעצם גורמים לזה שעלויות התפעול בתוך תיק ניירות ערך הן גבוהות יותר. ודבר נוסף, לצורך העניין, אני גם צריך הכנסה חודשית מתיק ניירות ערך. זה נקרא אגב אנונה. יש לי תיק של 500,000 שקל, ואני צריך כל חודש 2,500 שקל. אז בעצם מה אני עושה כשאני עושה את זה? וכל פעם מוכרים לי, ובעצם מתחשבנים איתי על מס רווח הון, ומנקים אותו במקור. אז זה כאשר מדובר בתיק ניירות ערך בבנק, נכון. יש לי כסף, נתת פה את החסרונות, אמרת שכל משיכה כספית כזו היא משיכה שיש בגינה התחשבנות מס, נכון. ספק רווח, ספק הפסד, קיזוז על כל המשתמע, עלויות תפעול יקרות, זה מה שקורה בבנק. אמת. יופי, מה האלטרנטיבה? הצד השני, אותו סכום מנוהל בפוליסת חיסכון. המשמעות של ניהול בפוליסת חיסכון, אחד, זה דחיית מס. הווה אומר, הייתי במסלול מניות S&P, ועכשיו אני לא מאמין ב-S&P, והעברתי את כל הכסף למסלול מניות בישראל. זה לא אירוע מס. לא מנקים לי מס רווח הון, כי זה בתוך מבנה הפוליסה. אז זאת אומרת, הדבר הזה מתיר בידיי את הגמישות מעבר בין מסלולי השקעה שונים, ובעצם אין אירוע מס כלל.
דבר נוסף, צריך לקחת בחשבון שכשאני רוצה לקבל הכנסה חודשית או רוצה לקבל אנונה, זה הרבה יותר פשוט, הרבה יותר פרקטי מתוך התיק ניירות ערך. בעניין חישוב המס זה יותר פרקטי ויותר חד פשוט. וחלק, כן. כאילו יש שם סוג של מנגנון כזה, שמאפשר שהתפעול והתחשבנות המס תהיה למעשה מה שנקרא ללא מגע יד אדם. לא רק זה, צריך להבין שכל מה שאתה דוחה, בסוף אתה משלם פחות. אשתך אומרת לך, תעשה כלים, אתה אומר לה אחרי זה, אחרי זה, אחרי זה, אחרי זה, בסוף היא עושה. אתה עושה פחות. הרעיון הוא שכשאתה דוחה אירוע מס, אתה בסוף משלם פחות. אז אני אומר, ובלי לפגוע חס וחלילה, כי יש באמת, אז מצד אחד זה דינוזאור, מצד שני זה F-35, ובעצם כשאתה מנהל את הכסף בתוך פוליסת חיסכון, יש יתרון של קרוב ל2.5% על תיק ניירות ערך מסורתי. עכשיו יש עוד איזשהו... רגע, נשימה, אני רק רוצה להבין, אתה אומר ככה, יש חלק גדול מהאנשים ששומעים אותנו עכשיו, שבצורה מסורתית, בצורה אמיתית, אני אומר אמיתי, גם כולנו חוטאים בדבר הזה, בצורה מסורתית, מנהלים את הכסף בבנק, ויש להם כל מיני חששות. אנחנו מדברים פה על מתכונת מסוימת, יניב, שקיימת בבתי השקעות ובחברות ביטוח, שהיום הם גופים לא יותר קטנים, אולי אפילו יותר גדולים מחלק גדול מהבנקים. נכון. גופים מפוקחים, שלמעשה, אם אני מבין נכון, הבנקים ממש מפחדים מהדבר הזה, כי למעשה רק שטרות זה נראות. לוקח להם את הפרנסה. זה לוקח להם את הפרנסה. אם זה לוקח לבנקים. כן. יש לך, כמו אני רוצה באמת להתחבר למה שרן אמר ושאתה אמרת, אתה יכול לנהל את הכסף שלך בתוכנית עם אלמנט של דחיית מס. הדחיית מס זה אומר שאתה יכול לא לשלם מיסים גם עוד 10 שנים ועוד 12 שנה. מה יוצא מזה? יוצא מזה שאתה ממשיך לייצר את התשואה השנתית על החלק שהיה אמור להיות ממוסה. ריבית דריבית על החלק שהיה אמור להיות ממוסה. ורן אמר נכון, שבסוף שאתה מחשב ומכמת את זה, זה שווה ערך לעוד איזה 2% שנתי בתשואה. עכשיו תחשבו מה אמרנו פה, שאם אתה בוחר את מסלול תשלום המס הנכון, ואם אתה משתמש במוצרים בתחיית מס, אז בלי שום קשר רגע לטיב ההשקעות, או למסלול ההשקעה שבחרת, או לאלוקציה של התיק שלך, אם זה חו"ל או ישראל, אתה מייצר יותר תשואה רק בעצם זה שבחרת את המוצרים הנכונים במיסוי הנכון. מדהים. אז רן ביקש עוד שקופית, והנה היא מוצגת. אתה ביקשת, רן, לבוא ולהציג לאנשים, סתם, יש לי 2 מיליון שקלים, הבנתי שאולי בבנק, בפקדונות או בתיק השקעות או whatever, זה דבר ששווה לחשוב עליו עוד פעם. תראו, אנחנו מאוד נזהרים, אבל אם לומר את האמת, זה פשוט עניין של קיבעון מחשבתי. ביקשת ככה לראות איך עם אותו כסף, עם פחות מס, מייצרים יותר כסף, ואמרת לי בוא תיקח 2 מיליון שקל מושקעים בפוליסת חיסכון, כאשר הצורך שהלקוח הגדיר זה תוספת הכנסה של 3,000 שקלים במוצר שנקרא אנונה. אנונה, למי שלא יודע, זה האפשרות לקבל קצבה חודשית, שהיא למעשה מתאפשר לקבל אותה דרך מוצר כמו פוליסת חיסכון, והם צריכים 3,000 שקל בחודש, ואז רן ויניב באים ואומרים, תחשבו שיש 2 מיליון שקל, אופציה אחת זה ש2 מיליון השקלים האלה מושקעים, וכל חודש הגדרת אני צריך 3,000 שקל אנונה, אופציה ראשונה. אופציה שנייה, תראו איך בסידור קל של הדברים שתכף רן יסביר אותם, אם מפצלים את הכסף בין 2 פוליסות חיסכון, אחת על 1.5 מיליון שקל, ואחת על 500,000, ממנה מקבלים אנונה של 3,000 שקל בחודש, איך הדבר הזה מייצר לנו עוד רווח. רן, בבקשה. כן, אני גם חייב לתת פה את הקרדיט ליניב, הבנקאי הפרישה שלנו, כאילו, כי זה בעצם תוצאה של מה שנקרא, של עשרות ישיבות עם אנשים. אז אנחנו הגענו יחד למסקנה, אם תיקח 2 מיליון שקל, ותגיד, שמע, אני צריך 3,000 שקל לחודש. אז בוא נפצל את זה בעצם לשתי תוכניות. 1.5 מיליון יושקע מה שנקרא בלי משיכה בכלל, וה500,000 יושקע עם משיכה של 3,000 שקל לחודש. בפיצול הזה קרה משהו מאוד מאוד פשוט. אחד, 1.5 מיליון ממשיכים לעבוד, הם צוברים ריבית דריבית, ריבית דריבית, ריבית דריבית, והכסף גדל בצורה אקספוננציונית.
השני, החצי מיליון שאנחנו לוקחים את ה-3,000 שקל לחודש, בעצם הוא מייצר תשואה, הסכום יותר קטן, התשואה יותר נמוכה ושיעור המס יותר נמוך, ולכן אם תשווה בין שתי מדיניות ניהול כאלה... למה? כי החצי מיליון שקל באפיק השקעה סולידי יותר? זה בהתאם למה שאדם קבע עם הבנקאי שלו. לאו דווקא, זה לא חייב להיות בסולידי יותר. אז למה? אז איך זה נוצר ככה? לא הבנתי. אז זה אומר שבעצם אתה לוקח את ה2 מיליון, אתה מפצל ל1.5 מיליון, שבעצם מושקעים בלי משיכת הארנונה. נכון. ובעצם מייצרים את הריבית דריבית, אבל התשואה על התשואה היא אקספוננציאלית, היא משהו בעל עוצמות מאוד מאוד גדולות. והחצי מיליון האלה משמשים אותך לארנונה החודשית. ומשם אתה מושך 3,000 שקל לחודש. ולכן אני אומר, אם אתה משווה בין שתי האופציות האלה, כך סדרי גודל של עשור, יש הבדלים של, אני יכול להגיד, עשרות אחוזים בתשואה, לטובת הפיצול של הכסף. זאת אומרת, גם עם אותו כסף, אם אני מתכנן ועושה את הדברים בתמהיל קצת שונה, גם כאן ניתן לייצר ערך. תשמעו, זה מדהים. יניב, אתה רוצה להוסיף על זה משהו? כן, אני רוצה להוסיף עוד משהו, עוד נקודה לגבי פוליסת חיסכון. בפוליסת חיסכון יש תיקון למס הכנסה, שמאפשר לך גם פטור ממס רווחי הון עד תקרה של 18,360 לאנשים שנולדו בשנת 1948 או לפני. זאת אומרת, יש פה איזושהי הטבת מס כל שנה שניתנת רק במוצר הזה, פוליסת חיסכון. 18,000 שקל רווח בשנה? 18,000 שקל רווח בשנה? 18,000 שקל רווח, שהם יהיו פטורים ממס רווחי הון כל שנה. כמו שאמרנו, אנחנו לא מושכים מהקרן ואנחנו נותנים לקרן להמשיך לעבוד באלמנט של דחיית מס, אבל ניתן לעשות דבר שנקרא מחירה רעיונית. מחירה רעיונית זה כאילו אתה מבצע מחירה, אתה מקבל אישור, שממנו אתה יכול לקבל הטבת מס ששוות ערך לכ-5,000 שקל, במידה והגעת לתקרה הזאת, וזה עוד הטבה מאוד מעניינת שקיימת במוצר הזה. יפה, יפה. רן, האמת שהתגובות בצ'אט זה שאנשים לא הבינו איך הפיצול מייעל את התשואה, ואני חושב שהסבר בעל פה לא יועיל עוד, אלא אולי היינו צריכים לשים דוגמה מספרית, כדי להראות לאנשים איך הדבר הזה גורם. אני אגיד על זה מילה, איך זה קורה, כי פשוט בעצם מהקופה של 1.5 מיליון שקל, אני לא מושך. ואז בעצם אני נותן לכסף שלי לעבוד, ולהמשיך לעבוד עם האלמנט של דחיית מס. כי ברגע שאני מושך אנונה, הרי אני מושך מהקופה כסף, ונעלם לי קצת האלמנט הזה של דחיית מס, כי אני מושך חלק מהתשואה. כן, זה אני הבנתי, אבל אני אומר, כדי להראות את זה בשכל, צריך להריץ טבלה עם שתי עמודות של 10 שנים, אנחנו קיבלנו, ונכון, אנחנו נשתפר, אולי בפעם הבאה אנחנו נגיד את הדברים האלה. רן, רצית להוסיף? אוקיי. הנקודה החשובה זה גם שהפוליסות האלה מסוגלות להוציא טופס בדומה לטופס 867, שבעצם איתו ניתן להעביר אותו בתוך הדוחות השנתיים, ולקבל שוב החזר מס בגין שווי המס השולי. עכשיו, מה ההבדל בין זה לתיק ניירות ערך? כי ה-867 של הבנק בנוי ממקור הריבית, ריבית מחול, ריבית מדיבידנד, ריבית מאג"ח וכן הלאה, ולא על הכל אפשר לקבל החזר. פה אפשר לקבל החזר על הכל. אורי, הייתי רוצה גם להגיד כמה... רגע. אז אני מבקש ממך, רן, עכשיו, אחרי שדיברנו על פוטנציאל לתכנון מס והגדלת הכנסות ותשואה עודפת באמצעות ענייני מיסים ובאמצעות תכנון השקעות שמתממשק עם עולמות המיסים, אני רוצה לפנות אליך בשאלה, כי הרבה פעמים אנשים לומדים גם דרך הנקודה הבאה, איפה אתה מזהה בעיקר מה שנקרא המוקשים שהאנשים עולים עליהם? איפה המוקשים? איפה קורה מצב שהם מפספסים בעיקר את המקומות האלה שהם יכולים להרוויח מהם כסף במיסוי? אני אתן את הדוגמה הכי פשוטה, ונלך לעולמות מיסוי שכר דירה. בוא נלך לשם הרגע. למי שיש שכר... מי שמקבל שכר דירה, מקבל מעל הפטור. מה הפטור היום? מה הפטור?
5.5. ואז בעצם מה שקורה זה שאוטומטית אנשים ניגשים לשלם את ה10%. עכשיו, למה הם עושים את זה? הם עושים את זה כי הם התרגלו לעשות את זה בעבר, לפני שהם פרשו, והם עושים את זה כי זה פותר אותם מהגשת דוח. אבל צריך להבין נקודה מאוד חשובה, שכשאנחנו מדברים לצורך הדוגמה בנושא הזה של שכר דירה, אז גם אם יש לך שכר דירה של 10,000 שקלים, ויש לך פנסיה שהיא פנסיה יחסית לא גבוהה או נמוכה, או ביצעת קיבוע זכויות ואתה זכאי לקבל את הפטור המקסימלי, מאוד יכול להיות ששיפטינג בין מסלול מה שנקרא תקרת הפטור הכפול יכולה או להקל על המס או לפטור בכלל. זאת אומרת, יש פה איזה משהו יש פה עבור אנשים שפורשים, יש מסלול אופציונלי נוסף של תכנון מיסוי גם סביב עניין של שכר דירה, שיכול להיות להם עדיף על אותו מסלול של 10% או מסלול מס שולי. חד וחלק, וצריך להבין את הדבר הזה, מפני שאני אומר, עולמות תכנון ממש של גמלאים, הם מאוד מורכבים. עוד נקודה מאוד חשובה, כי אני רוצה להספיק להגיד עוד משהו. למשל, יש גמלאים שמזכירים נכסים שהם נכסים מסחריים, נכס מסחרי, אם זה חנות, אם זה משרד. אני לא יודע כמה גמלאים יודעים שאם הם מזכירים נכס שהם עבדו בו, בהינתן תנאים מסוימים הם זכאים לפטור כאילו וזה פנסיה. כן. לא יודע כמה אנשים מכירים את הסיפור. אז אני דווקא כיוונתי למקומות, מה נקרא לזה פשוטים יומיומיים. שימו לב, אנשים נופלים בזה שהם לא עושים תאומי מס. אנשים נופלים בזה שהם לא מתכננים את ההורשה שלהם. נכון, העברה בין דורית, נכון. למה? כי בסופו של דבר יש פה עניין. עכשיו תשימו לב שאנשים, אנחנו קוראים לזה אצלנו במשרד, מעיין המיסים הנסתר. למשל, אני אתן לכם דוגמה, אדם שדוחה קבלת קצבת אזרח ותיק, היה יכול, אם הוא היה מקבל קצבת אזרח ותיק, למשל, לקבל פטור על תשלום, או הנחה משמעותית על תשלומי ארנונה. זה מאות שקלים בחודש. היה יכול לקבל הנחה בכל מיני אלמנטים מיסויים נסתרים, שקמה לנו הזכות כתוצאה מזה שהגענו לגיל הזכאות והתחלנו לקבל קצבת אזרח ותיק, ומסיבות כאלה ואחרות פשוט לא עושים את זה. הרבה מאוד אנשים שפורשים באמצע שנת המס, שפשוט לא מבינים שיש להם פה אירוע שיכול לזכות אותם בהחזר מס, ולכן צריך לתבוע אחורה כדי לקבל את כל ההטבות שלהם אני זכאי. עכשיו תשימו לב שהשיח שלנו, אני לא יודע מי מכם עולה לזומים אחרים ושומע וובינרים שעוסקים בעולמות האלה לקהל של פורשים, תשימו לב שכל הזמן הפינג פונג הזה, כן, נירית הראל, ההנחה על ארנונה 25% על 100 מטר, זה לא כזה סכום גדול, אני מוכן שתתרמי לי אותו. באמת, זה טיפה ועוד טיפה נאה, חברים, זה הרבה כסף. אני לא אמרתי לרוץ לקחת, אני אמרתי שזה עוד כסף. אז בגלל שיש לנו כמה עשרות שאלות בצ'אט, ואני הייתי רוצה ככה לתת מענה לדברים, ויש לנו עוד רבע שעה, אז אנחנו רוצים להתייחס לדברים. אז ברשותכם אני אעבור על השאלות, אני אשאל, אני אראה פשוט מה עיקרי הדברים שעולים כאן, ואני אפנה אותם אליכם. אז קודם כל, האם קיבוע זכויות, רן, רלוונטי גם לפנסיה תקציבית? התשובה היא כן, בוודאי. כל מישהו בגיל פרישה ומקבל פנסיה, לא חשוב מאיפה המקור שלה, אז הוא זכאי לקבל, בוודאי שזכאי לקיבוע זכויות. הבנתי. אותם אנשים שעבדו עובדי מדינה, אותם מורות, מורים, אותם אנשים שעבדו במשרדי ממשלה, משרד הביטחון. מי שפרש מכוחות הביטחון, מי שפרש מצה"ל, מי שפרש משב"כ, מי שפרש משירות בתי סוהר, בוודאי שכן, זכאי. אוקיי, יופי. אז שואלת כאן ריקי, אם יש יותר ממקור פנסיה, אחד, האם קיבוע זכויות ותיאום מס נדרש לשלוח לכל החברות? שאלה מדהימה, התשובה היא כן. עכשיו, רק צריך לדייק את התשובה. לרוב הקיבוע יוטל על הקצבה הגבוהה ביותר, זאת אומרת, אלא אם כן באמת מדובר בכל מיני שברירי פנסיה.
אז אבל אתה אומר גם שלשלוח את הקיבוע לגוף מסוים יכול לקבוע, זאת אומרת, צריך לבחור למי מתחילים עם הקיבוע. כן, לא, כי זה בדיוק כמו שיש לך ממספר מקורות הכנסה, יש בית ראשון, בית שני, בית שלישי, לא, הכוונה זה לא לבית המקדש, הכוונה זה למשלמי הפנסיות השונות, ולרוב בעצם מה שעושים זה שהפקיד השומה מטיל את הקיבוע על הפנסיה הגבוהה, אבל הוא מתחשב בה כמובן בגין כל פנסיות האחרות. מה נדרש כדי לעשות, כדי לעדכן תוספת נקודת זיכוי בגין בן בת זוג שלא מנצל אותה? מה עושים תכלס? שאלה יפהפייה, זה מי שמגיש דוחות, אז צריך להקפיד על זה בדוחות. מי שרוצה לקבל מה את זאת זה, אומרת להקפיד על זה בדוחות? יש מקום לסמן, נקרא בן זוג תלוי, אוקיי? בעצם אפשר לסמן בדוח ולקבל נקודת הזיכוי. מי שרוצה לקבל את זה בתיאום מס שוטף, הוא יכול בהחלט. הוא פשוט צריך לגשת למס הכנסה ופשוט להוכיח את אי מיצוי נקודות זיכוי של בן בת הזוג שלו. הבנתי. אוקיי, שואל כאן ישי, האם מי שלא עבד והגיע לגיל פרישה, יכול לעשות קיבוע זכויות ולקבל הנחת מס על השקעות וכדומה? אז קודם כל התשובה צריכה להיות בכפוף לזה שהוא מקבל קצבה כלשהי. באמת אמרת. אוקיי, ואז הוא יכול לנצל חלק מההטבות שלו גם על עולמות הפנסיוני ועל עולמות ההשקעות? בוא נעשה סדר. בעצם, מה זה קיבוע זכויות? קיבוע זכויות הוא קובע את אחוז הפטור שמגיע לך על הפנסיה, בסדר? אז בוא ניקח דוגמה. נניח שלבן אדם יש פנסיה של 5,000 שקל, והוא קיבל בזכות הקיבוע שהוא עשה, פטור של 5,000 שקל. אז בעצם יש לו אפס הכנסה. אז כן, הוא זכאי לנצל את מדרגות המס, את שיעורי המס, כנגד הכנסות אחרות, לרבות הכנסות רווח הון. שואל כאן, בגין תיק השקעות בבנק, מאיזה גיל ניתן לקבל החזר מס על מכירה? אז נראה לי שהתשובה היא בכל גיל, רק כאשר אדם פורש, יש לו זכאות גדולה יותר. התשובה היא כן, גם אם אתם רוצים ללכת לגילאים יותר צעירים, אני אתן דוגמה. לא, אנחנו רוצים ללכת על גילאים מבוגרים, כי זה הקל שם. אז אני אומר שהתשובה היא כן, זה מגיל 60, ושוב, כדי שיהיה מאוד ברור כאן, אם אני בגיל 60 ויש לי הכנסות, לא יודע, מאוד גבוהות, אז אני לא אקבל, אבל אם אני פרשתי ויש לי פנסיה 10,000, בגיל 12, ויש לי תיק השקעות כמו שאמרנו, אז אני אקבל. אתה יודע, נזכרתי רן, שאני שומע במשרד לאחרונה, במיוחד את ההתלהבות שלך, מזה שיש אנשים שרוצים לחסוך, הם נורא חוששים מדור העתיד, והם רוצים לחסוך לילדים שלהם, והם שואלים אותך מה אפשר לעשות, ואתה נכנסת אליי בהתלהבות לפני תקופה, ומאז אתה משמר את ההתלהבות הזאת, לגבי הטבת מס שאפשר לעשות עם הפקדה לפנסיה של הילדים. כן, נכון, אני קורא לזה שקלים של תקווה. כי צריך להבין נקודה מאוד חשובה. אחת הבעיות זה שהדור הזה, הדור הצעיר שעובד, הוא דור שנלחם בעזה, הוא דור חרוץ, הוא דור של הייטק, הוא מתחיל לעבוד מאוחר, הוא חוסך פחות. אם יש פה... וחי יותר. וחי יותר. אם יש פה הורים לצורך הדוגמה, שביצעו קיבוע זכויות, אחרי קיבוע זכויות, ועדיין משלמים מס הכנסה, יש דבר מדהים שנקרא משלם חריג, הם יכולים לשלם עבור הפנסיה של הילד שלהם, להגדיל אותו, ולקבל להם את הטבת המס. אוקיי? לכן יש פה פתח לפי אדיר, לא יודע בכלל כמה ומי מנצל את זה, אבל בהחלט שכן, אפשר לנצל את מי שיש לו עדיין מס בפנסיה, פנסיה גבוהה, מדהים, והוא רוצה להעצים את הפנסיה העתידית של הילדים, יכול דרך... ויש פה גם איזשהו עניין של דרישת שלום אחרי 120, כי כשהילד יגיע לגיל פרישה, או לא משנה, זה לא אחרי 120, בעולמות שלנו אנחנו רואים גם שלישים ורביעים, ואנשים חיים ארוכים, ובאמת, אבל באמת יש פה עניין של גם לצאת מהחשש, שאם אני אחסוך לילד ויעשה בזה שימוש כלשהו לא, זה כסף שהוא סגור עד לפרישתו של הילד למעשה, יפה. יפה, שקלים של תקווה, צריך לסרט. האם ניתן לבצע קיבוע זכויות לפורשים בגיל 60? צריך להמתין לגיל... לא, אז אנחנו נגיד ככה. התשובה היא גיל הזכאות. גיל הזכאות, זה המונח. במדינת ישראל יש גיל זכאות, היום לגבר 67, לאישה 63, והתעדכן כלפי מעלה עד גיל 65 לאישה בשנים הקרובות,
וזה הקו שממנו אפשר לבצע קיבוע זכויות. בן אדם בן 60, גם אם הוא מקבל פנסיה, לא יודע אם אתם יודעים, פנסיה אפשר להתחיל לקבל במדינת ישראל החל מגיל 60, לא יזכה לקבל את הטבת קיבוע זכויות. יניב, האם גמלאים משלמים פחות מס ממכירת מניות ברווח? לא, לא. כן, צריך להבין שכשעולים שאלה כזאת, אז אני רוצה לצאת מתוך הנחה, אני אתן דוגמה, הוא קנה מניה ב-100 שקל ומכר אותה ב-200 שקל, הוא הרוויח בעצם 100 שקל, וגרמו לו על ה-100 שקל 25 שקלים מס רווחון. האם הוא יכול לקבל חזרה? אז בהינתן התנאים, אמרתי, גיל 60, שיעורי מס הכנסה שולית פחות מ-25%, התשובה היא כן, יכול. הבנתי. אוקיי. אז שואל כאן, האם כדאי להעביר כסף מתיקון 190 למשהו אחר? אני חושב, יניב, שהתשובה היא... בוא תגיד אתה. אני חושב שעוד פעם, מכיוון שאנחנו לוקחים ברצינות את המקצוע שלנו, אני חושב שאנחנו לא נגיד באופן גורף מה לעשות, זה תלוי כמה כספים יש לבן אדם, כמה כספים מתוך ההון שלו יש לו בתיקון 190, בהינתן אנחנו צריכים להבין פה הרבה מאוד דברים בשביל להגיד את זה. אנחנו כן אומרים חד משמעית שהכדאיות היום למסלול של תיקון 190 ירדה בצורה משמעותית. אנחנו כבר 2.5 באינפלציה גבוהה, האינפלציה איך שזה נראה לא הולכת לרדת כל כך מהר, העולם שלנו מתרגל לעולמות של אינפלציה יותר גבוהה ממה שהוא היה רגיל אליו בעבר, ולכן אני אומר הכדאיות ירדה משמעותית, צריך לבחון כל מקרה לגופו. רן, יש מדרגות גיל, 70, 80, שבהם יש עוד הטבת מס כלשהי? זה איזושהי סוג של אספירציה, לא. בישראל לא. אין דבר כזה, לא קיים. תקשיב, תגיע לאיזה גיל, ניתן לך עוד נקודת זיכוי. לא, ממש לא. זה לא... כן. כן, טוענים פה שבפוליסת חיסכון דמי הניהול יקרים, קודם כל צריך לשאול ביחס למה יקרים. יניב, בוא תתייחס לסוגיית עלויות דמי הניהול. כן, בפוליסת חיסכון יש דמי ניהול, אבל הדמי ניהול שנקובים בתוך התוכנית כוללים בעצם את כל העלויות. סתם לדוגמה שאני לוקח ייעוץ בנקאי בבנק או תיק ניירות ערך שמנוהל על ידי ניהול תיקים, מה שנקרא ניהול תיקים, יש שם עמלות קנייה ומכירה. על כל פעולה שעושים בתיק וכל טרנזקציה משלמים כסף. יש דמי ניהול בתוך קרנות נאמנות, שאתה בתוך הקרנות נאמנות שבבנק קונים לך יש דמי ניהול. יש דמי משמרת, שאתה לוקח ומחשב את כל העלויות מסביב, שלכאורה שנראה לך שאתה לא משלם דמי ניהול, כי היועץ עושה את זה בחינם, אז אתה מבין שבסוף העלויות המצטברות בתיק מנוהל ובייעוץ בנקאי, שאתה מחבר את כל העלויות ביחד, אתה מגיע לעלויות של מעל 1%, שחד משמעית הן יותר זולות, הן יותר יקרות. בפוליסת חיסכון זה הכל ביחד, שם זה מפורק, אז כאילו זה נראה פחות. שם מטשטשים לך את זה, אתה לא יודע כמה בדיוק אתה משלם, אתה מקבל פתאום כל רבעון עלות ניירות ערך, יפה. אבל בסוף סך התיק בתיקים של 30% מניות, העלות שלהם היא מעל 1%, וזה ב-20% יותר מכל. שואלים פה שאלה מצוינת, רגע, גם בקופת גמל אין אירוע, או אני אשלים את זה בשביל סימן שאלה, האם בקופת גמל אין אירוע מס במעבר בין מסלולים? גם אין אירוע מס. אין, זאת אומרת... גם אירוע מס, הבעיה היחידה שבקופת גמל, אם אני לא יכול להביא כסף מהבית. בעבר יכולתי להביא כסף פנוי מהבנק, מהתיק המנוהל שלי. זה רק כסף קיים, אתה אומר. זה רק כסף קיים. הייתי יכול להביא בעבר ולהפקיד. זו אחת הסיבות כן, אז מי ששאל או אמר פה, גם בקופת גמל אין אירוע מס במעבר בין מסלולים, זה בגין כסף קיים, לא כסף חדש, ועוד נקודה, תקנתי אם אני טועה תפעולית, זה שצריך לפתוח קופה. צריך לפתוח קופה, אפשר לפתוח קופת גמל להשקעה שמאפשרת את ההטבה הזו. הבעיה היחידה בקופת גמל להשקעה שיש לי תקרה של 81,000 שקל. בן אדם שיש לו תיק השקעות של 2 מיליון שקל, קופת גמל להשקעה למרות שהיא מאפשרת את ההטבה הזו של מעבר במסלולים ואלמנט של דחיית מס, לא מתאימה. אז נחמה, לשאלתך, האם גמל להשקעה זו פוליסת חיסכון? התשובה היא לא, זה שני דברים שונים.
שואלים מי מנהל את הכסף בפוליסת חיסכון? שאלה מצוינת, כאילו בוא רגע, אולי שווה לעשות וובינר רק על הדבר הזה, כי כאילו יש פה איזשהו משהו עטוף שלא מכירים אותו ולא נוגעים בו. בעיקרון, את פוליסת חיסכון, לכל חברות הביטוח יש פוליסות חיסכון, ומכיוון שבתי ההשקעות ראו שהמוצר הזה באמת יש בו הרבה מאוד יתרונות, אז יש חברות ביטוח שאפשרו לרכוש מסלולי השקעה של בתי השקעות בשוק. הם עשו שיתוף פעולה, חברות ביטוח עם בתי השקעות. מנהלי ההשקעות של חברות הביטוח ובתי ההשקעות הם אלה שמנהלים את הכספים של האנשים. נכון, דרך אגב אני אגיד עוד דבר חשוב, אפשר היום לבחור בפוליסות חיסכון, ניהול של בתי ההשקעות הגדולים בעולם. וואו. הגופים במדינת ישראל ייצרו מסלולי השקעה של גופי ההשקעות הגדולים בעולם. בשביל להיכנס לגופים האלה צריך הון רב, יש אפשרות היום להשקיע בפוליסות חיסכון. אתה נכנס גם למגרש חול וגם למגרש של הגדולים. נכון. הבנתי. תגיד, אומר פה מישהו שכנראה יעקב גבע, הוא אומר, בתיק ההשקעות אני יכול לבחור ניירות ערך ספציפיים בפוליסת החיסכון, אני שבוי בידי בית ההשקעות בבחירת תחומי ההשקעה. יש פה איזשהו חופש בבחירה? פוליסות חיסכון, ואתה יכול לבחור הרבה מאוד מסלולי השקעה, אם זה מסלול חול, אם זה מסלול ישראל, אם זה מסלול אגרות חוב, אם זה מסלול של חברת בלק רוק, בית ההשקעות הגדול בעולם. הוא לא ייתן לך אפשרות לבחור נייר מסוים, הוא לא ייתן לך אפשרות לבחור מניה מסוימת, ואני אומר טוב שכך. אני לא רוצה שאף אחד יש אנשים שהם משקיעים ורוצים את הגמישות הזאת. מי שרוצה לבחור לעצמו מניות, זה לא המקרה. זה לא המגרש שלו. אני ממליץ לאנשים לעשות את זה, עוד פעם, אם זה מעניין אותם עם סכום מאוד קטן, לא ממליץ לאף אחד להפוך להיות מנהל השקעות, לתת לגופים שיושבים שם 150 אנליסטים. אני חושב די כמוך, שאם זה בשביל הכיף שלי אז זה בסדר, אבל תן לי שאנשי מקצוע יעשו את הדברים האלה בשבילי. שאלה אחרונה וסיכום, רן, לא דיברנו על סיטואציה של נכות וענייני הטבת מס, ממש ב-20 שניות, תספר לי את הדבר הזה. סליחה, זה מצב שהוא לא זה, אבל אתם יודעים, מספיק שבן אדם סוכרת, מחליף ברך, חס וחלילה מחלה, לא יודע מה, יש פה עולם שלם של הדבר הזה, ואת התשובה שלך אני מבקש תשלב עם העניין של, האם יש לי 9-5, מה שנקרא אישור מס על נכות, האם אני צריך לעשות קיבוע זכויות, ממש בקצרה, כי אנחנו רוצים לחתום את השידור. זאת שאלה יפהפייה, צריך להבין, 9-5 המשמעות של פטור ממס הכנסה, שיש לך לפחות 89% באופן פרמננטי, באופן קבוע. ה-9-5 חלה גם על הכנסות, מה שנקרא הכנסות מפסיביות, הון, וגם על הכנסות שהן הכנסות מפנסיה או שכר עבודה. יש תקרה לתוך ה-9-5, גם תלוי מה המקור 9-5, אם חלילה זה פעולות איבה, או שזה 9-5 מתוך איזושהי מחלה, אבל צריך להבין נקודה חשובה, שבעצם זה מעניק פטור ממס על ההכנסות של בעל הפטור. האם כדאי או לא כדאי לערוך את הקיבוע הזכויות? בגדול, מי שיש לו 9-5 וקיבל, והחיסכון שהוא רוצה למשוך נצבר אחרי אירוע 9-5, יכול למשוך את זה בפטור ממס. אם החיסכון הוא בעצם לפני אירוע של ה-9-5, אז הוא כן יעבור קיבוע זכויות, אם יש לו רצון למשוך כספי קצבה חייבים. וצריך לזכור שגם לפעמים בנקודות מסוימות גם בן בת הזוג יכול למשוך כספים שהם כספים קצבתיים על חשבון הפטור של בן בת הזוג, ובמקרים מסוימים זה אפילו יכול להיקרא נטול יכולת, שבן בת הזוג זכאי לעוד נקודת זיכוי. אז טוב, קצת התפוצץ לי המוח עכשיו, ואני כל פעם נדהם מהקשרים. טוב, זה כנראה קשור לגנים של יועץ מס עיראקי. אין לי את הגנים. אני חייב להגיד, אורי, משהו קטן לגבי הנושא הזה. עכשיו אנחנו חותמים את השידור. נגענו בקיבוע זכויות ודיברנו עליו רבות. צריך להבין שקיבוע זכויות זה דבר שהוא מאוד מאוד מורכב, והוא מתייחס להרבה מאוד דברים שקרו לנו במהלך תקופת החיים, תקופת העסקה. שימו לב, שמי שעושה לכם קיבוע זכויות, ובאמת זה אולי הטיפ הכי חשוב פה בזום הזה,
יהיה איש מקצוע מומחה, בעל רישיון במיסוי, איש עם ניסיון רב. אני אומר את זה עוד פעם, בלי להוסיף יותר מדי, שימו לב, קיבוע זכויות צריך גם לעשות אותו טוב, צריך לעשות אותו טוב, זה קריטי מאוד בעצם להיום ולעוד 30 שנה. אומרת לי מישהי, אגב, לדעתי זה אחד הטפסים היחידים במס הכנסה שמופיע שם למטה באותיות קידוש לבנה, משהו בסגנון, אל תתפסו אותי, הנני מצהיר שהתייעצתי עם, נכון? כזה. לא מכיר עוד מס הכנסה שאומר לאזרח, תחתום לי שהתייעצת. אז כן, אומרת לי מישהי, מה זאת אומרת? אני הייתי, פשוט אמרו לי שאני צריכה למלא את הטופס ולהגיש אותו למס הכנסה. חברות וחברים יקרים, אני כל פעם מחדש אסיר תודה. משפט קטן, לא, לא, רן. יש פה אנשים שצריכים, ואנחנו הבטחנו לעמוד בזמנים. תעקבו אחרי הפרסום, אנחנו כמובן שולחים, האירוע הבא שלנו הוא אירוע שקשור ליום האישה, על עניינים שקשורים לכספים ולנשים פורשות. אני רוצה להודות לכם שפיניתם שעה בזמן איכות לשמוע דברים, ואני רוצה להגיד לכם שבסופו של דבר אין פורש לא מוצלח, יש פורש לא מודרך, יש אנשים שפשוט לא הולכים לאיש מקצוע כדי שיסדר להם את הדברים. אנחנו הכתובת שלכם לפרישה ולפרק החיים שלאחר מכן. אני רוצה להודות לך יניב על הכל, גם על השותפות וגם עליך כאדם, על רן. אני רוצה להודות לכולם ולאחל לנו ערב טוב עם בשורות טובות. תודה רבה. תודה.